שלום לכולם, ערב טוב. שמי שי דמרי מעמותת עמדה. עמותת עמדה, למי שלא מכיר, זו עמותה שלב העיסוק שלה בעצם בטיפול באדם עם דמנציה ואלצהיימר ובני המשפחה שלו. בעצם אנחנו עושים טיפולים במגוון רחב של התערבויות. יש לנו קבוצות תמיכה ברשויות שאנחנו מפעילים, הדרכות לצוות מקצועי, לבני משפחה מטפלים, אירועי הסברה, כנסים, אנחנו שותפים בוועדות בכנסת ועוד המון המון דברים. בהרצאה הזאת בחרנו להתעסק במשהו שהוא שונה מהרגיל שלנו, שונה מהליווי הרגשי ומהליווי הנפשי אולי, ובחרנו להתעסק בתכנון פיננסי, תכנון כלכלי לליווי אדם עם דמנציה לאורך תקופת המחלה, שאנחנו יודעים שזו מחלה ממושכת וארוכה, ויש שינויים במהלך הדרך. אני רוצה להציג בפניכם את חן. חן, תציג את עצמך הכי טוב, והמושכות אליך. אני אגיד רק שאפשר לרשום בצ'אט שאלות תוך כדי, וחן, אם יהיה זמן, תענה אחר כך. אפילו אין לי בעיה, זה לא, אני לא מסיח את דעתי, אפשר ללחוץ על הספייס ולשאול, זה אין בעיה בכלל. רק מי שיכול שיפתח מצלמה, תחשבו על הצד של הצד השני, זה לא נעים מול מסך שחור. אוקיי, אז לי קוראים חן פרידמן, אני בן 50, מתל אביב. רוב הקריירה שלי הייתי מנהל השקעות, עד לפני 4 שנים עבדתי כמנהל השקעות, אם זה בקרנות פנסיה, בקופות גמל, בקרנות השתלמות, וכן הלאה וכן הלאה. לפני 4 שנים הפכתי, שיניתי קצת הקריירה, ואני מרצה למקצועות שוק ההון בכמה מכללות ואוניברסיטאות בארץ, ואני עובד בתור מתכנן פיננסי פרטי לאנשים. כשדיברו איתי על העמותה הזאת, קפצתי. אמא שלי חלתה בגיל מאוד צעיר בדימנציה, בגיל 69, ולפני שנה היא נפטרה בגיל 80, ו-11 שנה היא חיה עם המחלה העצובה הזאת, ככה אני קורא למחלה הזאת, כי זו מחלה עצובה. אז אומרים לי, כל המחלות הן עצובות, ואני לא מסכים, זאת היא מחלה במיוחד עצובה. אבל ראיתי את כל הדרכים הכלכליות שהמחלה הזאת עוברת, ואני חושב, עוד פעם, שאלה, האנשים הנחמדים שנמצאים פה, כמה הם לפני וכמה אפשר להכין לפני, אבל כן חשוב להכין לפני, כי ההוצאות הן גבוהות, הסבירות או הסטטיסטיקה מדברת על עלייה, לא, אני לא מבין במחלות, אבל עלייה בגלל שתוחלת החיים עולה, אז מן הסתם יש יותר אנשים בגיל מבוגר, וזה מה שייצור עוד כנראה חולים דימנטים. אני לא מבין במחלה, מבין בתוחלת חיים, כי אני מחשב פנסיוני. והדבר הכי מעניין, שהפגישה הזאת מתרחשת עכשיו, כשבדיוק בימים אלה, בשבועות אלה, יש שיח מאוד מאוד גדול על הביטוח הסיעודי בישראל, שזאת בעיה מאוד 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 גדולה. זה מתקשר לעלייה בתוחלת החיים, זה מתקשר לאנשים כמו אמא שלי שחיה 11 שנה עם דימנציה, והביטוחים האלה עולים המון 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 כסף. אז אם אתם יודעים, משנת 2019 אי אפשר לעשות ביטוח סיעודי פרטי בישראל. זאת אומרת, הממונה על הביטוח ביטל את האפשרות לעשות ביטוח סיעודי. מי שיש לו, יש לו, ומי שאין לו, בעיה מאוד מאוד גדולה. כן ניתן לעשות ביטוח סיעודי בחברות, בקופות החולים, אבל זה לחמש שנים, עם בערך 5,000 שקל לחודש. אני רוצה רק לעשות דיסקליימר קטן להרצאה. ההרצאה שאני עושה היא על פיננסים בכלל. אני לא מדבר, אני לא יועץ, איך קוראים זה, לזכויות בביטוח לאומי. אוקיי? חשוב מאוד מאוד לדעת, לא מבין בזה, לא יועץ לזכויות בביטוח לאומי. אני רוצה רק לפתוח לכם את הראש, איך תבואו מוכנים לעסק הזה יותר. אז כמו שאמרתי, בגלל שאין ביטוח סיעודי היום, זאת אומרת, מהיום והלאה, מי שלא עשה, או מ-2019 והלאה, מי שלא עשה ביטוח סיעודי, וההוצאות במחלה הזאת הן הוצאות שעולות עם התפתחות המחלה, אוקיי? אז ככל שהמחלה מתפתחת, גם הצרכים הפיננסיים מתפתחים בכל שלב של המחלה.
אוקיי? וצרכים פיננסיים נעים לאורך כל הספקטרום. אז כמו שאתם כנראה יודעים, יש לנו את בשלושה שלבים למחלה, שלב מוקדם, שלב בינוני, שלב מתקדם. יכול להיות שמישהו יראה את זה כי ראיתי באיזשהו מקום שכתוב שבעה שלבים ושלושה שלבים, זה לא כזה קריטי. אנחנו מדברים על ציר הזמן, ככל שהמחלה מתפתחת, גם כל אחד תמיד מדבר מהמקום הפרטי שלו. אני זוכר את התהליך שעברנו עם אמא שלי, אז אני מתייחס יותר לתהליך הזה, אבל כל אחד התהליך עובר בצורה אחרת. אז השלב המוקדם הוא, כמו שאתם מכירים, ירידה בזיכרון לטווח קצר, קשיים לבצע משימות, קושי בתכנון והתנהלות יומיומית. אנחנו לדוגמה אצל אמא שלי, תמיד היינו מסתכלים ורואים, היא הייתה מגיעה לארוחת שישי, היא פשוט הייתה מתיישבת ואוכלת. לא מסתכלת אם עוד מישהו הגיע, לא יודע, אז כאן ראינו את ה... כאן זה היה חלק מה... לדבר היא דיברה רגיל, אבל כל מיני דברים קטנים כאלה שיראו לנו, אז זה אנחנו קוראים לשלב המוקדם. השלב הבינוני הוא שלב קוגניטיבי מאוד מאוד חזק, כשאתה רואה ירידה חזקה בזיכרון, קושי בביצוע פעולות, קצת להתבלבל. בעיקר השלב הבינוני אני קורא לו שלב קוגניטיבי מאוד מאוד חזק. והשלב השלישי הוא כבר לא רק קוגניטיבי, הוא ממש פיזי בגוף וצורך בסיעוד של 24/7, אז אלה השלבים. אבל עוד פעם, אני לא גרנטולוג ולא רופא, אבל זה רק אני מדבר. אני אדבר על הפן הפיננסי בכל שלב. הדבר הראשון, שאיך שאנחנו מזהים את המחלה, קיבלנו הבחנה, מה אנחנו עושים עכשיו? אז קודם כל אני הולך, מה שנקרא, דקה לפני ההבחנה. אני לא יודע מי כל האנשים פה, אבל מי שיצליח לעשות לכל אדם מבוגר, מבחינתי מעל גיל 60, האמת היא שגם לצעירים זה לא רע, מה שנקרא ייפוי כוח מתמשך, אז בעניין הפיננסי, זה אחד הדברים שפותר בעיות בצורה מדהימה. אז אני לא יודע כמה אתם יודעים, זה חוק שקיים בישראל, אם אני לא טועה, מ-2016, בסך הכל או מ-2017, אבל היפוי כוח המתמשך זה פעם ראשונה שהמחוקק נתן לנו אפשרות, כשאנחנו קוגניטיבית עדיין פעילים, לתת הוראה מי אנחנו רוצים שינהל את הנכסים שלנו, שקוגניטיבית אנחנו לא פעילים. מה זאת אומרת? אדם שאין לו ייפוי כוח מתמשך, מקבל דימנציה, מאותו רגע צריך למנות לו אפוטרופוס. ואפוטרופוס, מבחינה כלכלית, זה מישהו שצריך לתת דין וחשבון לאפוטרופוס הכללי, ולנהל את הכסף לפי הוראות של האפוטרופוס הכללי. וברמה תמיד אני אומר בצחוק, היינו צריכים ספר לאמא שלי, היינו צריכים לשלוח על ה-50 שקל לאפוטרופוס הכללי, את הדוח שהיינו מגישים כל 3 חודשים. אז כל מי שיספיק, 3 דקות לפני ההבחנה, אני אומר בצחוק, כן? 3 דקות לפני ההבחנה, לבצע ייפוי כוח מתמשך, מי שיודע זה, עושים אצל עורך דין, נותנים הוראות מסודרות, איך ינוהל הכסף וכן הלאה וכן הלאה. זה יפתור המון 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 צרות לילדים או למי שיש לו צורך לטפל באותו חולה. אוקיי? יש לי מישהו שאלה על ייפוי כוח מתמשך? אני לא עורך דין, אבל עברתי כמה כאלה. אני רק יכולה להוסיף, חן, שלא מדובר רק בכסף. נכון, יש לו פן כלכלי, אבל גם אפשר להחליט בו על הכל. איך אני רוצה לראות את חיי, ומי יטפל בי בכלל, ברגע שאני לא אוכל כן, אבל ההרצאה לקבל שלי היא על החלטות על כסף. עצמי. נכון, אבל היה לי חשוב גם להדגיש את זה, כי זה בעצם שני דברים מאוד מאוד חשובים. פוי כוח מתמשך זה באמת משהו הזה. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים, יש לנו הבחנה, אנחנו עוזבים הכל, עוד פעם, אני בא בצד הכלכלי, הולכים לרופא זה בטוח, אבל בצד הכלכלי עושים מיפוי נכסים, נכסים מול התחייבויות, אנחנו הולכים לדרך ארוכה, דרך שההוצאות בה עולות מאוד, לאורך הזמן. במיוחד אם אנחנו רוצים לשמור על רמת חיים, או יותר נכון, אמרתי את זה לשי באיזה שיחה, על איכות חיים, אוקיי? רמת חיים, אני לא יודע מה זה רמת חיים, אבל איכות חיים זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז קודם כל אני עושה מיפוי נכסים, נכסים מול התחייבויות, לראות איפה אני עומד. בשלב הזה אני כאילו ממש בונה תוכנית סיוע מפה
לא יודע לכמה זמן זה ייקח, משנה עד 10 שנים קדימה, אוקיי? ויש הרבה דברים שפתאום נגלה אותם בדרך שלא נדע. תן כמה דוגמאות תכף. אוקיי, אז קודם כל, מה ההתחייבויות? ודבר שני, מה הנכסים? אז בהתחייבויות יש לנו תרופות, טיפולים, האם יש משכנתה, האם יש שכר דירה, איזה הוראות קבע יש, אולי יש דברים שאפשר לבטל אותם. אולי יש ביטוחים שאפשר לבטל אותם, אחרי שפתאום גילו דימנציה. כל מיני דברים כאלה שכדאי לראות, וכדאי, אולי יש איזה חוגים שבהוראות קבע שסתם משלמים אותם. אולי יש, ראיתי פעם למי שיש ביטוח אובדן כושר עבודה, אחרי שהוא כבר דימנטי, הוא כבר מקבל אובדן כושר עבודה, אז למה שהוא ישלם אובדן כושר עבודה? כל מיני דברים כאלה שיש לבדוק את כל ההוראות קבע, במיפוי ובהתחייבויות הקיימות. אחר כך יש לנו נכסים, לראות איפה אנחנו עומדים מבחינת נכסים. אחד, כמובן, מה ההכנסה? מה ההכנסה הצפויה? האם יש תוכניות חיסכון? איך הן מנוהלות ולכמה זמן הן יכולות להחזיק אותן? איזה נכסים יש בבנק? אולי יש נכסים בבתי השקעות? האדם הולך לאבד קוגניטיבי, אולי שנדע מי האנשים, אולי יש לו איזה יועץ כלכלי, אולי יש לו איזה סוכן פנסיוני. כמובן, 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 זכויות סוציאליות. אני יכול להגיד לכם שבדקתי באתר של עמדה, אתם יכולים להוציא משם את הדף, הוא פשוט מצוין, אני אסביר לכם את הזכויות הסוציאליות. ודבר אחרון, הרבה פעמים אנשים לא עושים תזרים מזומנים. בדיקה של תזרים המזומנים. זאת אומרת, יכול להיות שיש בן אדם שיש לו 10 דירות, אבל אין לו תזרים מזומנים כמו שצריך, אוקיי? או יש לו מגרשים, יש לי לקוח בחיפה, יש לו מגרשים. זה לא, אי אפשר לאכול את המגרשים, והם גם לא מייצרים כסף. זאת אומרת, צריך לראות, חוץ מהנכסים, מה שווי הנכסים, אבל גם מה תזרים המזומנים שיש לי לקראת התוכנית שרצה קדימה. בשלב הראשון אמנם, ההוצאות הן לא ענקיות, אבל הן קיימות. אוקיי, כמובן, שמתי פה למטה... תוכל לסגור לו אולי שייטי, אלדד אולי תוכל לסגור את המיקרופון? סבבה, תודה. אז כמו ששמתי פה כוכבית קטנה למטה, שכמובן אני נותן פה הסבר כללי, וזה יכול להשתנות לפי דרגת התלות של החולה, מצבו המשפחתי ומצבו הכלכלי, כי יש הרבה דברים שתלויים בזכויות. אבל נגיד, שלב ראשון, הוא עוד לא, כמו שאמרתי קודם, כמו אמא שלי, הוא רק בארוחת ערב לא היה מתנהג כיאות, אבל זה כבר שלב שצריך לדאוג לו לאיזשהו ריפוי בעיסוק, לדאוג לו לאיזה מטפל שבא איזה פעם, פעמיים בשבוע, כמה עולה שעה שבועית, כמה זמן הוא יכול להישאר לבד, האם הוא חי עם עוד בן זוג, לא, או עם מישהו בבית, לא חי עם מישהו בבית. כמובן אם אותו אדם עובד, נכון שכנראה רוב 99% מהחולים הדימנטיים לא עובדים, כן, כי כבר הם בגיל פנסיוני, אבל הכל יכול להיות. אני מכיר מישהו שהוא לא בגלל שחסר לו פנסיה, הוא שומר בבית ספר שעתיים שלוש ביום, זה עוד כמה שקלים הכנסה. אז כמובן צריך לראות אם יש ירידה בזאת. עלייה בהוצאות הבית, אוכל, אולי צריך פתאום, אין בישול, צריך לקנות אוכל מוכן, צריך לראות שירותי ניקיון, שירותי כביסה, כל אלה בשלב הראשון של המחלה. השלב הראשון זה שאת אומרת שיש, אני קורא לזה חצי טיפול. חצי טיפול, זאת אומרת, הוא עדיין מתפקד, החולה עדיין מתפקד, אבל יש ירידה בתפקוד, השלב הראשון. דוגמה קלאסית, סיפרתי את זה לשי בשיחה בינינו, זה מה עושים מבחינת החולה בשלב הראשון עם הניהול שלו. זאת אומרת, האם הוא מחזיק כרטיס אשראי, האם הוא לא מחזיק כרטיס אשראי, האם נותנים לו כסף, כי בסך הכל גם האדם, מה זה נותנים לו כסף? זה כסף שלו, זה סיפור די מורכב. אז הצעה נגיד מאוד מאוד טובה שאני ראיתי שעושים, זה להפוך את הכרטיס אשראי לכרטיס חוב, כרטיס דביט. זאת אומרת שאפשר להגביל בכסף, אוקיי? זה נגיד הצעה של משהו שאפשר לעשות, להפוך את זה לכרטיס דביט, ואז גם לא לקחתם לו את הכרטיס אשראי, שזה איזושהי, סליחה על הביטוי, אבל זה איזושהי השפלה, אבל גם דאגתם שלא יתחילו לעשות קניות סתם.
כי ראינו גם דברים כאלה, אוקיי? זה נגיד אחד. זה בצד של איך הוא מתנהל. צד שני, זה כבר לבדוק בדף הזכויות, מגיעים לכם הרבה הרבה הנחות. יש זיהוי של, או הבחנה של המחלה, אולי מגיעה הנחה בארנונה, אולי מגיעה הנחה במים, אולי מגיעה הנחה בחוגים, וכן הלאה וכן הלאה. יש לכם דפי זכויות בביטוח לאומי, גם עוד פעם באתר עמדה, ומאוד מאוד מאוד ממליץ לכם על אתר כל זכות, למי שמכיר. בכף, כל זכות, אתר מעולה, מנגיש את כל מה שאתם צריכים בצורה מצוינת. אוקיי? אפשר לעשות בשלב הראשון, לא ידעתי איך להגיד את זה, אבל בתכנון פיננסי, הלו, אנחנו גם אוהבים קצת, מי שמכיר את המילה פוילישטיק, אז אני לא ידעתי איך כל כך להגיד את זה, אבל אם יש הכנסות גדולות, זה יכול לפגוע בגמלאות או קצבאות שמגיעות מהביטוח הלאומי. אז אפשר אולי לראות אם זה של הילדים, אולי כן להעביר משהו, לעשות איזשהו סדר גם בהכנסות ומבחני הכנסה של אותו חולה. אנחנו עוברים מהשלב הראשון, שהשלב הראשון הוא לא קל, במיוחד גם בקטע הפיננסי, כי בסוף תזכרו שבשלב הראשון החולה הדימנטי הוא חצי איתנו, הוא, אתם יודעים מה, לא חצי, הוא אפילו 75% איתנו, וזה לא קל. לא קל שפתאום מישהו נכנס לו לחשבון בנק, ולא קל שפתאום מישהו מתערב לו במה הוצאת ומה קנית. זה סיפור לא פשוט, זה שלב לא קל בכלל. בשלב הבינוני, ההוצאות כבר, עלייה מאוד מאוד גבוהה בהוצאות, זה הרגע שכבר אי אפשר להשאיר אותו כנראה לבד. אוקיי? וזה עלייה גבוהה מאוד בהוצאות של מטפל ביתי וסיעוד בבית, שזה עסק מאוד מאוד לא זול. מי שלא, מי שאין לו, איך קוראים לזה, איפוי כוח מתמשך, יהיה חייב למנות אפוטרופוס, וזה להתחיל לעבוד מול האפוטרופוס הכללי. זה, אני לא אומר, אנשים שם בסדר גמור, ואפשר היום לעבוד דרך האינטרנט, אבל זה לא פשוט. כמובן, להיכנס בנעליים האלה לניהול הנכסים, אם יש נכסים, ניהול חשבון הבנק, ואיך לנהל את הכסף. שלב ההוצאות כאן עלה בצורה משמעותית. אם יש מטפל שגר קבוע, מה מגיע מקצבת ביטוח לאומי, כמה מגיע בסיעוד, זה לא תמיד מספיק, בדרך כלל לא מספיק, אוקיי? רציתי להגיד משהו שמתחבר לשלב הראשון, ששכחתי בשלב הראשון. בשלב הראשון, אחרי שעשינו מיפוי נכסים, רואים את הביטוחים. מה מצב הביטוחים? עכשיו, יש עניין עם ביטוחים סיעודיים, שלפעמים, בשונה מביטוח בריאות רגיל, ביטוח סיעודי מותר לקבל מכמה גורמים. מה זאת אומרת? לא יודע אם שמעתם, אם יש לכם ביטוח בריאות, נגיד ביטוח תרופות, או ביטוח של ניתוח, אם יש לכם בשתי חברות, אתם תקבלו רק פעם אחת, זה כסף שמבוזבז, זה נקרא ביטוח כפול. בביטוח סיעודי, אפילו אם עשיתם, אני אקצין, בשמונה חברות, אתם תקבלו 8 פעמים. אוקיי? אחד הדברים החשובים, אתם תצחקו על מה שאני אומר, אבל זה להפעיל את כל הביטוחים מ-day one. למה להפעיל את כל הביטוחים מ-day one, מהיום הראשון? מה שאפשר, כמובן, ואם אישרו אותנו כזה, כי אנחנו לא יודעים כמה זמן החולה יחזיק, ועדיף לי לקבל את הכסף, שהכסף יהיה אצלי, ומקסימום אני אחסוך אותו לעתיד, מאשר שהוא יישאר בחברת הביטוח, אם החולה ילך לעולמו. זאת אומרת, זה דבר מאוד מאוד חשוב להבין. גם אם יש כמה ביטוחים סיעודיים, שווה להפעיל את כולם. אוקיי? אז עוד פעם, אני חוזר לשלב הבינוני, לקחנו שליטה פיננסית, ואנחנו מנהלים את הנכסים. עוד פעם, אחרי שכאן כבר
כאן כבר בשלב הבינוני כבר קיבלנו, אנחנו מקבלים מהביטוח לאומי את המקסימום שאנחנו יכולים לקבל. כמובן, אם החולה הסיעודי הוא בבית, אם החולה הסיעודי הוא במקום סיעודי, אז זה סיפור אחר לגמרי. אבל זה שלב מאוד מאוד חשוב במשחק של הוצאות הכנסות, אוקיי? ההוצאות כאן גדלות. והרבה פעמים אנשים טועים, כי המטפל בבית עולה יותר ממה שחשבנו. יש לו פנסיה, ויש לו יום חופש, ויש לו כסף. יש המון המון גורמים לרשום לעצמנו, אפילו אקסל כזה, מי שמכיר, אקסל, מה ההוצאות שלנו, מה ההכנסות שלנו, אוקיי? ובשלב המתקדם, שהוא השלב הכבד ביותר, חולה שזקוק להשגחה וסיעוד 24/7. אז אם הוא בבית, אז כמובן יש לו מטפל, ואם הוא בחוץ, אז אני סתם רשמתי פה בין 15 ל-25 אלף שקל, אבל אני חושב שאני לא טועה בסכומים. אז נכון שאולי גם יש שכר דירה, ואולי גם יש פנסיה, ואם יש ביטוח סיעודי, צריך לזכור, אם הוא מקופת חולים אז הוא רק לחמש שנים, אם הוא פרטי צריך לראות איזה פרטי הוא, אבל צריך לזכור שאין גמלת סיעוד ברגע שאתה נמצא בתוך, בתוך בית אבות סיעודי, אוקיי? וזה הרבה פעמים אנשים לא יודעים. נכון, אפשר לתבוע מחברת הביטוח עוד כסף, אבל זה סיפור אחר, אבל זה משהו שחייבים לדעת, אוקיי? ההוצאות כאן עולות, הוצאות קבועות, גבוהות מאוד, למרות שצריך לזכור שיש, אני קורא לזה יתרון, סליחה על הביטוי, אבל כשאנחנו משלמים לבית אבות סיעודי, אנחנו גם יודעים כאילו, זה תחום לנו במסגרת, כי אין עוד הוצאות, נדיר שיהיה עוד הוצאות. אני אספר לכם עליי, אז הייתי מביא ספר לאמא שלי, או שפעם ב היינו מוציאים אותה לאנשהו, אבל זה לא איזושהי הוצאה, טיפולי שיניים או דברים כאלה, שזה גם דבר מאוד מאוד מורכב, טיפולי שיניים, אבל אז זה ההוצאות על טיפולים רפואיים ותרופות גדלות, והן לא כלולות בעלות המחיה. כמובן שבשלב הזה החולה לא מקבל שום החלטה פיננסית, את כל ההחלטות אתם מקבלים, וכל דבר, עוד פעם, יש ייפוי כוח מתמשך, אז זה בהתאם להנחיות בייפוי כוח המתמשך, ואם אין, אז זה כל דבר באישור האפוטרופוס הכללי, אם יש דירה ואולי צריך למכור דירה, ואולי צריך לקחת שכר דירה, ואולי צריך שיפוץ בדירה, כל דבר כזה צריך אישור של האפוטרופוס, אם יש קופות גמל, או אם יש קרנות השתלמות, אני לא מדבר על קרן פנסיה משלמת קצבה, אבל אם יש קופות גמל, קרנות השתלמות וכן הלאה וכן הלאה, צריך אישור האפוטרופוס בשביל למשוך כספים, שיוכלו לנהל, לעזור לנו לנהל את האתגרים הפיננסיים בדבר הזה. צמצום הכנסות, אין על מה לדבר, שכמובן החולה לא עובד, והרבה פעמים גם הבן בת זוג שלו לא עובדים, שנמצאים יחד איתו ודואגים לו. אוקיי, שאלות עד כאן? בשלב הזה, אם יש ייפוי כוח מתמשך, בכל זאת צריך אפוטרופוס? אבל תמיד תזכרי, עשית ייפוי כוח מתמשך פעם? כן. אז את בטח יודעת, תלוי, הייפוי כוח מתמשך, אני תמיד אומר, מה הרוחב שלו? זאת אומרת, כמה אותו עורך דין את ומי שעשית בשבילו, הלכתם רחוק. הרבה פעמים חשוב לנסות לתפוס כמה שיותר דברים. אם משהו יהיה חסר שם, נגיד סתם דוגמה, כתבת בייפוי כוח המתמשך לבנק, ולא כתבת לקופות הגמל. מבינה? לתת את היפוי כוח מתמשך כמה שיותר רחב. אני אומר לך את זה, אני ניהלתי קופות גמל, היו באים אנשים, ואל תשכחי שיפוי כוח מתמשך, אין לנו כמעט תקדימים. בגלל שזה נושא די חדש, אין הרבה תקדימים ביפוי כוח מתמשך. כמה פעמים הוא מופעל בשבע, שמונה שנים האחרונות, נגיד 100 פעמים, 200, זה כלום. אז תמיד יבואו החריגים. אז צריך לעשות אותו כמה שיותר רחב. לפעמים זה לא קל, כי כשאת יושבת אצל העורך דין עם אותו אדם שאת רוצה לעשות לו, גם לא בא לך להשפיל אותו, סליחה על הביטוי, כן, או לפגוע בו חס וחלילה.
עסק לא פשוט זה, צריך גם עורך דין שיודע ככה, את יודעת, להתפלפל עם ה... כן, סליחה, נעמי, רצית לשאול משהו? כן, אם יש לך ייפוי כוח מתמשך, ואתה רוצה למכור דירה נוספת, אתה צריך, זה אפשרי? מה הגדרת בייפוי כוח המתמשך? אם הגדרת, נגיד סתם דוגמה, הגדרת בייפוי כוח המתמשך שלחן פרידמן נתת סמכות לדאוג לכל ענייניך הפיננסים והנכסים, כולל נכסי נדלן? כן. האם כתוב כולל נכסי נדלן? כן, אני מבקש כן להקפיד על זה. עוד פעם, כי כמו שאמרתי, אין לנו מספיק, נעמי, אין מספיק, כן. זה נושא טרי, נושא טרי, זה חוק חדש. כן. כי את יודעת, גם אני יכול יודעת גם אם להיות... אפוטרופוס זה בעיה, כי אפוטרופוס צריך לראות שזה רק בטח, זה מוגבל. לטובת ה... למה חשוב מאוד הנושא של ה... כי מבלי חס וחלילה לפגוע, אבל נגיד שיש שניים, שלושה ילדים, פתאום ילד אחד אומר שהוא לא מסכים למכור את הדירה, ילד אחד אומר ש... יש, זה נושא, צריך מאוד מאוד להיות מדויק באיך שמכתיבים לעורך דין שעושה את היפוי כוח המתמשך. מאוד מאוד מדויק בעיניי. זהו, פשוט יש לי מקרה שיש לי דירה, ובגלל השכר דירה אני לא מקבלת שום זכות מביטוח לאומי. כן. ואז אני שוקלת, אולי אני צריכה למכור את הדירה הזו. את יודעת, אמרתי את זה בתחילת הזה, סליחה שאת כן, יודעת רמזת. שאני לא בא להגיד לאנשים שזה משהו לא חוקי, אבל נגיד, את יכולה להעביר את זה לילדים אבל אני יכולה להעביר לילדים, אם לא כתבתי כולל נכסי נדל"ן, דולון לא, עיניים. להעביר לילדים עכשיו, את עדיין, לא, את ברוך השם נראית לי. לא, זה לא, אני לא מדברת על עצמי, אני מדברת על הבן הזוג שלי, שעדיין לא הפעלנו את הייפוי כוח המתמשך. תראי, אני אענה על זה, תראה, ככה, מה שנקרא דוח. הרי בסוף, אם לא הפעלת היפוי כוח המתמשך, מי יודע שיש ירידה קוגנטיבית? אתה מבין, זה, הרי אם מישהו יתלונן, כן. אני אספר לך סיפור, נעמי. אבא של, אח שלי הגדול, הוא היה עם אמא שלי שותף בחשבון בנק. כן. עכשיו הוא היה מעביר כספים מפה, מעביר כספים שם, זה היה על דעתנו. עד שיום אחד הוא רצה להעביר 100,000 שקל, קשרה אליו בפקידה בבנק, ואמרה לו, תקשיב אדון ליאור, אני יודע את המצב של אמא שלך, עד עכשיו שתקתי, אני מבקש ממך לא למשוך את ה-100,000 שקל, אז לא משכנו. כן, תראה, עורך דין הציע לי תתגרשו. הוא התבדח, הוא אבל הלך... זו הייתה העצה שלו. הוא הלך צעד אחד רחוק, נראה לי. כן, הוא התבדח. אבל למה אם אחיך שותף היה בחשבון, שאלה טובה. והוא היה מוגדר שותף, אסור היה יותר לעשות אני פעולות? אסביר. אחת הטעויות של אנשים, אני אסביר. זו שאלה מצוינת. אחת הטעויות של אנשים, נעמה, נגיד אני ואת נשואים, אנחנו שותפים בחשבון. מי קבע שאני ואת 50-50? זה לא כתוב בשום מקום. יכול להיות שאני 99 ואת אחוז. זה כמו שיש, אם את מכירה, חותמים בבנק, זה נקרא אריכות ימים. כן. חותמים בבנק אריכות ימים, אם מישהו נפטר, אז השני יכול לעשות מה שהוא רוצה. אני לא רוצה להגיד מילים גסות, אבל זה בולשיט. אין דבר כזה. באריכות ימים, וגם בשותף בירידה קוגנטיבית, הבנק יאשר לך, סליחה על הביטוי, לקנות מצבה, אבל הוא לא יאשר, תנסי למשוך 1,000,000 שקל, בחיים הוא לא יאשר. כי תביא לי דבר חשוב, הפקיד בבנק לא רוצה להסתבך, הוא יכול להגיד אולי אתה לא היורש, אז באותו רגע שיש ירידה קוגנטיבית, הפקידים בבנק נלחצים מזה, ואח שלי היה שותף מלא, הוא לא היה מיופה כוח, עזבי, מיופה כוח מתבטל בכלל. אתם יודעים שמיופה כוח רגיל מתבטל בבנק בירידה קוגנטיבית. הפקיד בבנק מחויב לבטל. אז זה חשוב לשים לב לזה. אז מה כן יכול לאפשר לנו להמשיך לפעול בחשבון של אימא? אפוטרופוס. הוא כוח? ונה כמה זה חשוב. תחשבי מה היה לפני 6 שנים. את יודעת מה, זה דברים חבל על הזמן. זה היפוי כוח משמשך. זה בסדר? סליחה? משמשך. עוד פעם, כמו שאמרתי, ייפוי כוח המתמשך תלוי מה הרוחב שלו. זאת אומרת, תנסו בייפוי כוח המתמשך להגדיר כמה שיותר דברים.
לא ליפול, לא לשכוח משהו, אתה מבין מה אני מתכוון? אמרתי קודם, לא יודע אם שמעת, נגיד קבענו לענייני הבנק, לא לשכוח לכתוב גם לקופות הגמל. או סליחה יעקב, לכל הנכסים הפיננסיים. להתייעץ על זה עם העורך דין, לעשות את היפוי כוח המתמשך כמה שיותר רחב. אוקיי? אז הכי טוב לעשות את את הבן זוג השותף כשותף בחשבון וזהו. כן, אבל שותף בחשבון לא עוזר לך. למה? אני אסביר. אני ואתה שותפים בחשבון, יש לאחד מאיתנו ירידה קוגנטיבית, והבנק יודע מזה, הפקידה בבנק יודעת, היא לא תיתן לצד השני למשוך סכום גבוה של כסף. הבנתי, אוקיי. בדעות. תודה. נכון, אפשר לשנות ייפוי כוח מתמשך כל זמן שלא הפעלת אותו, נכון? כל זמן, אבל גם שהיכולת הקוגנטיבית של אותו אדם היא... כן, אני חושבת על עצמי, כי לא כתבתי על קופות גמל שום דבר. או כל הנכסים הפיננסיים. כמו שצוואה את יכולה לשנות. כן, כל זה עוד העורך דין רואה שאת... לא, זה מוצאת. משהו אחר, אבל אפשר, זה צריך עוד פעם להתחיל עם העורך דין ועם התשלום עבורו, בוודאי. נראה לי זה תיקון קטן, אתה לא מכיר את העורך דין ומה הוא ידרוש, אבל זה נראה לי תיקון די קטן. אוקיי, קצת תודה. טיפים לתכנון פיננסי. אז כמו שאמרתי, לערוך הערכה של ההוצאות העתידיות. זה מורכב, זה מורכב. אמרתי לכם, לראות כמה אנחנו יכולים לעמוד בביטוחים הסיעודיים, וכמובן, כמו שאמרתי, למשוך ביטוחים סיעודיים ממתי שאפשר, ואז לבנות איזשהו חיסכון. ולראות איך אנחנו על ציר הזמן, כי המחלה מתמשכת, אני מכיר כאלה ששי, אז בטח יודע טוב ממני, אני ראיתי כאלה שחיו שנתיים, ואמא שלי חיה 11 שנה, 11 שנה, של 19,500 שקל בחודש. זה סכום גבוה, אוקיי? אלה היו 11 שנה שלה, 10 שנים של 19,500, שנה ראשונה היא עוד הייתה בבית, אוקיי? אז לאורך הערכה, וכמובן, אף אחד מידע, תמיד אומרים לי, אבל יש בלטמים, יש בלתי מתוכנן, איך אני יכול להעריך? אז נכון, זה קשה להעריך, קשה להעריך, אבל אפשר לבנות איזשהו אקסל מסודר, ולראות, ולקחת תמיד את ה-Worst Case סנריו, את הסנריו הכי קשה, ואם יהיה פחות, אז יהיה פחות. אוקיי, זה, אחרי זה, מיפוי של נכסים והתחייבויות, אני מזכיר לכם, להבין את המצב הפיננסי היום, להתחיל כמה שיותר מוקדם, כמה שיותר מוקדם בתכנון הפיננסי, כמה שיותר מוקדם, כי זה השלבים החשובים, וזה שלבים שעוד אפשר לשנות החלטות שהן פחות מושכלות, כמו שנעמי אומרת עכשיו על הדירה, כן או לא, או משהו כזה, כמה שיותר מוקדם לעשות את התוכנית הפיננסית, אנחנו, לא יודע, נתקענו גם עם איזה דירה שההורים שלי קנו ותכננו לעבור. תמיד יש משהו, תמיד יש משהו, אז התכנון צריך להיות כמה שיותר מוקדם וכמה שיותר זה. כמובן, לבדוק את כל הזכויות שיש לכם ברווחה, להתייעץ עם מישהו, עוד פעם, עצה שלי, אני לא זה, אני לא מאמין בכל, יכול להיות שאנשים חושבים אחרת ממני ואני לא רוצה זה, כל מיני... כל זכותי וזה שמשלמים הרבה כסף, אני חושב שגם באתר של כל זכות, ואני חושב שגם הביטוח הלאומי, הוא לא נגדכם, הוא לטובתכם. אפשר להתייעץ שם, וביתנו לכם את העצות הכי טובות. אני יכול להגיד לכם את זה גם על מס הכנסה, ואני אומר לכם את זה מידיעה, אני לא נציג מס הכנסה. אבל אם מגיע לכם החזרי מס בגלל מחלה שגילו, קשו למס הכנסה, הם יעזרו לכם, במס הכנסה יש משרד, בכל פקיד שומה. שיעזור לכם לחשב את ההחזר מס שלכם ולקבל אותו חזרה. אל תלכו לאיזה יועץ מס, מבלי לפגוע באף אחד, שגובה ממכם 20% ולקבל זה, מס הכנסה יעזרו לכם בדברים האלה. תממשו את הזכויות שלכם, ויש הרבה זכויות. מכל השירותים שאפשר לקבל. להתחיל לחסוך כסף לצורך הוצאות עתידיות, אז כמו שאמרתי, אם זה ביטוח, או אם זה מקומות שאפשר לחסוך בהם, לבדוק את הכרטיסי אשראי וכולי, אם זה מכירת נכסים, נעמי, כמו שאת אמרת, שזה יכול ליצור לעתיד משהו יותר נכון, להתייעץ עם גורמים מוסמכים בלבד,
אם זה בביטוחים, יועצים פיננסיים שמתמצים באמת בתחום, וכן הלאה וכן הלאה. זהו, יש לכם איזה שהם שאלות? הביטוח, העזרה של הביטוח הלאומי בביטוח הסיעודי, היא מתקבלת בזמן? אני לא, תסבירי את השאלה, לא הבנתי, לא שמעתי. לא שאלתי, הביטוח, כל הביטוחים, קופת חולים, ביטוח פרטי זה מוגבל. הביטוח הסיעודי, הביטוח הסיעודי של קופת חולים מוגבל לחמש שנים. השאלה היא אם העזרה של הביטוח הלאומי מוגבלת בזמן, זה אני לא יודעת. על פי הזכויות שלך לא. לא, אוקיי, תודה. תמיד אנחנו צוחקים, אני איש ביטוח עכשיו, אנחנו צוחקים שביטוח לאומי הוא לא קשור לביטוח, רק השם שלו של ביטוח, כי זה... כי ביטוח יש קשר בין מה ששילמת למה שקיבלת, בביטוח לאומי הזכויות והחובות הם של כולם, אז אין איזה. כן יעקב, סליחה. אפשר להגיד לגבי הרעת תנאים שיש כרגע הודיעו לגבי... כן, זה בדיוק מה שכן, הכנסת דקה אחרי שדיברתי על זה, כן. הרעת תנאים, יש ירידה בתשלום של ביטוח לאומי מקופות החולים, וכמו שאנחנו יושבים עכשיו ומדברים פה יעקב, מדברים במשרד הבריאות, יש בעיה שאין כסף בביטוחים הסיעודיים. או שיעלו לנו בצורה מאוד מאוד חדה את הפרמיות. עוד פעם, אתה זוכר שאם עד 2019 אתה יכלת לעשות ביטוח פרטי, מ-2019 כבר אי אפשר לעשות ביטוח פרטי, אפשר לעשות רק דרך קופת חולים. מי שיש לו לפני 2019 בסדר, אבל... אי אפשר היום לעשות סיעודי? סיעודי אתה יכול לעשות רק בקופת חולים, פרטי לא. ומי שכבר מקבל, אז גם יורידו לו? יכול, אני אסביר, לפעמים אנשים לא יודעים חוק ביטוח. חוק הביטוח קובע, לא רוצה להפחיד אף אחד, אבל חוק הביטוח קובע שאם חברת הביטוח מוכיחה לרשות הביטוח שהיא לא תעמוד אקטוארית בתשלומים, הוא יכול לאשר לה להוריד. לא קוראים הרבה מקרים כאלה, אני מקווה שלא יקרה. כן יעקב? לא, עוד, מישהו? עוד שאלות? זהו, שי? תודה רבה, חן. אני חושבת שההסבר היה מדויק, ולכן אין שאלות. תמיד אומרים בצחוק, לא להעלם, חבר'ה, אומרים בצחוק. או שלא הבינו את ההסבר, או שהוא היה מצוין. לא, אני פשוט... לא, היית בסדר גמור, הסברת טוב מאוד, דברים האלה די פשוטים סך הכל. אבל זה היה יופי. כן, זה... לא נתת את הטלפון שלך. טלפון שלי, מי שרוצה, קוראים לי חן פרידמן, הטלפון שלי זה 050-521-3780. עוד פעם, אני אומר רק מראש, אתה יכול להתקשר אליי בשמחה רבה, אבל אני לא מומחה לזכויות חולים, אני מתעסק בכסף. שאלה קטנה, אם אפשר. אם יש ייפוי כוח מתמשך והוא לא צריך לדבר כל כך עם האפוטרופוס על הוצאות? אני מתנצל אם אפשר עוד פעם את השאלה, לא שמעתי טוב. אם יש ייפוי כוח מתמשך, הפעלתי אותו, חייבים לדבר לאפוטרופוס הכללי על הוצאות כל שלושה חודשים? לא. אוקיי, תודה. שלום, אני גם רציתי לשאול משהו. אמרת להפוך את ה... את שומעים אותי? מצוין, כן, עדי. תודה. אמרת להפוך את כרטיס האשראי לדביט. חד משמעית. אתה יכול רק להסביר לי בדיוק? חד משמעית, עוד פעם, את יודעת, אומרים, יש שיר של מאיר אריאל, לא יודע אם את אוהבת, הוא אומר בשיר, אדם צועקת שכואב לו. מתחת לבית של אמא שלי, סיפרתי את זה לשי, היה סופר פארם. ואמא שלי הייתה עוברת שם, והמוכרות של התמרוקים, ראו שהיא קונה, והיו מוכרות, הגענו ל-20 אלף שקל בחודש כרטיסי אשראי, שאתה קונה שם סתם תמרוקים. אז אתה הופך את הכרטיס, כן,
אז כרטיס אשראי של דביט זה כמו של ילדים, כי הרי קשה לקחת ממנה את הכרטיס אשראי, זה בשלב הראשון, קשה, את יודעת, זה קצת השפלה, זה לקחת למישהו כן. מהיה את הכרטיס אשראי, זה בסך הכל זה שאלה, זה לא שלי, כן? אבל... אז כרטיס כן. דביט זה אתה מקביל, עד 10,000 שקל בחודש. אבל אני יודעת שהכרטיס אשראי של אבא שלי זה כרטיס בנקאי, ויש לו אשראי של 7,000 שקל. מעולה. השאלה אם הוא, לא יודעת, התכוונתי גם לשאול את הבנק, אבל העלית את זה, השאלה אם הוא מוגבל, כלומר מעבר ל-7,000 הוא לא ייתן, או פשוט מעבר ל-7,000 הם... אני לא מכיר את הספציפית שלו, אבל בכרטיס דביט הוא מוגבל. מוגבל. כן. הבנתי. אבל זה מאוד מאוד חשוב, את יודעת, כאילו... כי גם אחרי זה סתם דוגמה, גם למטפל סיעודי, אתה נותן כמה כרטיסים כאלה, כדי שיעשה קניות, יש עם זה, זה פתרון מאוד מאוד טוב. כן, לתת גם למטפל הסיעודי אפשרות ללכת לעשות קניות, אבל לא, ללא, יש איזושהי הגבלה בכל זאת. נכון, נכון. כן, תודה. בכיף. מאוד חשוב הכרטיס דביט הזה, אני עוד פעם, כל אחד אומר מה שצבט אצלו. זה אותו כרטיס, רק... הגבלה בחברת אשראי? לא, זה נקרא כרטיס דביט, זה לא כרטיס אשראי, זה כרטיס שאתה כאילו שם כסף. הבנתי. זאת אומרת שאם... אשראי של בנק הדואר. גם של בנק הדואר, לדוגמה, כן. כן, נעמה, סליחה. זאת אומרת שאם ההורה הדמנטי ילך ויעשה קנייה בכרטיס הזה והוא יחרוג, אז העסקה לא תאושר. נכון. גם זה לא חוויה מרנינה. כן, את יודעת, איך אומרים, אתה הולך בין האלטרנטיבות הגרועות, את יודעת. אני אמרתי בתחילת השיחה, את יודעת, אני ראיתי מחלות בחיים, לא רוצה לפתוח פה את כל... אבל הדימנציה, בשונה ממחלות אחרות, היא מחלה עצובה והיא קצת מחלה משפילה. כן. לפעמים אני רואה את המכונית של עדי שפונה שם. היה לי נעים מאוד, ממש נהניתי, גם כשאתה מדבר על משהו שאני מרצה בפיננסים כל היום, על מניות ועל אגרות חוב, וכשאתה מדבר על משהו שבאמת 10 שנים סחבת על הגב, אז זה גם עושה לך טוב. ירדת על הקרקע. אה? ירדת על הקרקע. כן, בדיוק ככה, אתה צודק. אני רוצה כן להגיד לך תודה רבה. תודה על הטיפים. ותודה על ששיתפת בחוויה האישית שלך, אני חושבת שזה עזר להרבה מאיתנו בעצם להבין ולהפנים את החשיבות של הדברים. אני מזמינה אתכם חברים, אם יש לכם שאלות נוספות, לפנות לקו החם של עמותת עמדה, כוכבית 8889, ולעזר באתר אינטרנט שלנו, שכותבים עמדה בגוגל, עין מם דלת א', כמו שכתוב פה בשם שלי. תודה רבה לכם. תודה. שיהיה ערב רגוע והמשך. זה מאוד בחודשיים האחרונים, אבל להתנדב עושה טוב על הנשמה. שי? כן. איפה אפשר לראות את ההרצאות המוקלטות? ביוטיוב, בערוץ של עמדה. אוקיי. יופי, תודה. ביי ביי, שיהיה ערב שקט. תודה רבה לכם. תודה.